אני רוצה להציג לכם איך אפשר לחדש בקלות פריטים ממתכת והכל בעזרת צבע אחד. טמבור אמרטון למתכת. אמרטון משמש כצבע יסוד ועליון בו זמנית ומתאים לשימוש פנימי וחיצוני. בזכות הנוסחה הייחודית באמרטון הוא מאפשר עמידות גבוהה לאורך זמן, התחברות מצוינת לכל סוגי המתכות כולל המתכת המגולבנת. ניתן לצבוע איתו ישירות על חלודה והוא מגן מפניה לאורך זמן. אטימות מצוינת בפני חדירת מים וכמובן עמיד במיוחד בפני פגעי מזג האוויר בישראל. בואו נראה את השער שלנו. אני מזהה על השער שלנו חלודה מאוד מאוד מתקדמת שאפילו פגע בריתוחים וכמובן צבע מתקלף. אמרטון נותן לי פתרון מושלם לטיפול בבעיית החלודה וכמובן בצביעה מחודשת של המתכת. תהליך העבודה עם אמרטון הוא מאוד מאוד פשוט. לפני שנתחיל לצבוע נוודא שהשטח נקי ויבש, נסיר שומן ולכלוך, חלודה רופפת, קסקסי מתכת וכל חומר אחר בעזרת מברשת פלדה ונייר לטש. נצבע שתי שכבות מלאות מצבע אמרטון כך שלא יישארו אזורים חשופים שיאפשרו חדירת לחות. מומלץ ליישם מספר שכבות דקות בייחוד באזורים מורכבים וצפופים. כמובן שיש לוודא כיסוי מלא של כל הפינות בכדי לקבל הגנה מושלמת. זהו, סיימנו. עכשיו השער שלנו צבוע ומשודרג וגם עם הגנה ועמידות בפני חלודה ופגעי מזג האוויר. טמבור אמרטון למתכת מגיע במגוון גימורים וגוונים שיתאימו לכם לכל עבודה ואלמנט. יש לכם עוד שאלות? רוצים עוד טיפים ועצות? אתם מוזמנים להתייעץ עם המומחים של טמבור במוקד השירות הטלפוני טלצבע או להיכנס לאתר טמבור.